קודם כל אחר צהריים טובים, סופר מרגש להיות פה. אני אנסה לדבר ככה על אינטליגנציה מלאכותית למול אינטליגנציה אנושית, ואולי נושא שאותי מאוד מעסיק. האם כל הטוב הזה יכול להחליף אותנו? אז לפני שאני אתחיל, טיפה, טיפה עליי. אז אני דקלה, דקלה ורד, נשואה לטל, אימא של יובל ואיתמר, סמנכ"לית באקספריס ישראל מזה ארבע שנים. מנהלת את חטיבת הסולושנס, שאמונה בעצם על שירותים טכנולוגיים מנוהלים מקצה לקצה, ובעיקרם שירותי אבטחת מידע. קודם כל אני אישה, איזה כיף להיות בכנס כזה עם רוב נשי, בתחום כזה חשוב, והלוואי ו... ורק נגדל ונתרחב. אנקדוטה קטנה לגבי המסלול המקצועי שלי, אני התחלתי את הקריירה שלי כמנהלת פרויקטים בעמותה חינוכית, והתגלגלתי לפה, זה כנראה אפשרי. אז דיברו רבות על AI בכל התחום של סייבר, וידברו עוד טובות וגדולות אחריי, ואני אנסה לדבר רגע על AI בעולמות של... בהשוואה לאינטליגנציה אנושית, וכשאנחנו בכלל בעול... בהקשר של עולם התעסוקה. כי באמת הנושא הזה מאוד מאוד מטריד אותי, אנחנו רואים את המחקרים האחרונים, שמעריכים ש-300 מיליון משרות יוחלפו על ידי ה-AI עד 2020. ב... חמש אם אני לא טועה, כשישראל מדורגת במקום השני בחשש להחלפה. ובמקביל, שלוש מאות מיליון משרות חדשות בעצם התפתחו בתחומי ה-AI. ואז נשאלת השאלה, איפה זה משאיר אותנו? האם יש עדיין יתרון לאנושיות? מה הכוח שלנו? האם זה יכול להחליף אותנו לגמרי? 90 אחוז? 50 אחוז? איפה זה נמצא? ואם אני רוצה לדבר על, על ההבנה או על הפער, אז אני רגע מסתכלת על ההגדרה המילונית של אינטליגנציה, ואני רואה שהיא מגדירה כושר הבחנה בין דבר לדבר, שכל, תבונה, תפיסה שכלית. אז כשככה חשבתי על לאיפה זה לוקח אותי, החלטתי ככה להתייחס לה, להבדל בין לב למוח, לבין... אה, אה, והדבר הראשון שקפץ לי זה איש הפח ואיש הקש. הלל מקודם גם דיבר על ציטוטים מעולם הספרות של הילדים. כולנו מכירים את הסיפור, המיקרופון כל פעם יורד לי עוד ועוד. ואנחנו כולנו מכירים שאיש הפח מאוד מאוד היה מתוסכל, יש לומר. מההבנה שאין לו מוח. לא אכפת לי שהידיים והרגליים והגוף שלי ממולאים קש, כי כך שום דבר לא כואב לי. אם מישהו דורך על הבעונות שלי או דוקר אותי עם סיכה, זה לא משנה, כי אני לא מרגיש את זה. אבל אם הראש שלי ממולא בקש במקום המוח, איך אי פעם אדע משהו? ומולו, אה, איש הפח, שבעצם חווה גם וגם, חשב שאין בעצם תחליף ללב, כי מוח הוא לא הדבר הכי טוב בעולם. עכשיו הראש שלי ריק, אבל פעם היה לי מוח וגם לב, ומשהתנסיתי בשניהם, אני מעדיף הרבה יותר שיהיה לי לב. אני חושבת שההבנה של, של התרומה של האינטליגנציה המלאכותית מאוד מאוד ברורה לנו. אנחנו עדים למהפכה של ממש בחודשים האחרונים, שרק מאיצה. Uh, וכמו שמאיה דיברה מקודם, uh, ההצעה הזו היא ברוכה. יש לה המון המון יתרונות. יש לה גם לא מעט סיכונים, הרי ככה נולד לו uh, תחום אבטחת המידע, וככל שיש לנו עוד התפתחות טכנולוגית משמעותית, נולדים עוד אתגרים, וצריך uh, uh, לדאוג uh, למזער את הפערים. Uh, אז האקס פקטור של האינטליגנציה המלאכותית, אני חושבת שהוא ברור. אבל אם אני אנסה לדייק מה האקס פקטור של האינטליגנציה האנושית, אז אנחנו נדבר על, אני חושבת, לפחות ככה אני חושבת, שעדיין אין תחליף לרגש ולתבונה, וגם אינטואיציה היא בסוף תולדה של תהליכים מאוד מאוד מהירים שקורים במוח שלנו, של חוויות עבר, של היסטוריה, שמייצרות את אותן אינטואיציות, שאנחנו חושבים שאיזשהו... חוש אישי הוליד אותן. כולנו נולדים עם אינסטינקטים, השניים הראשונים זה פחד מנפילה ופחד מרעשים גדולים, ובדרך שלנו במסלול החיים מתפתחים להם עוד רגשות ועוד תחושות שמולידות תודעה תבונית ומייצרות אינטואיציה. וכאן השאלה האם ה-AI יוכל אי פעם להחליף את אותה אינטליגנציה אנושית. כשאני ישבתי ככה וחשבתי מה, איזה דוגמה מהעולם שלי אני יכולה לתת, שאולי תמחיש את זה, אז לקחתי איזשהו אירוע שקרה אצלנו בחברה. כמו שאמרתי מקודם, החטיבה שלי מתמחה בשירותי אבטחת מידע, ובין היתר אנחנו מספקים שירותי סוק, 24/7. ואני רוצה לתת לכם איזשהו מקרה שהיה, שאולי ימחיש בעצם את מה שאני חושבת בהקשר הזה. אז העיתוי, לקוח חדש, גדול, מוכר, שהתחלנו לחבר בעצם למערכות שלנו על מנת לבצע ניטור, כשאנחנו לא, ללא ידע מקדים על ההיסטוריה שקורית שם, לא היו לו שירותי עסוק לפני. ואנחנו, כשאנחנו לוקחים, כשאנחנו נכנסים ומספקים את השירות, אנחנו לוקחים את הבעלות אחרי שחיברנו את כלל הרכיבים, והראשונים בהם הם הרכיבים הקריטיים. אבל הצוות לא מנטר, לא לוקח אחריות בעצם, עד שהכל מחובר, עושים בעצם העברת מקל, ושני הצדדים מחליטים שיוצאים לדרך, זו נקודת הזמן. המקרה זה בעצם... שבפועל הייתה שם אצל הלקוח פריצה שהבשילה מאחורי הקלעים. היינו רגע הקלקה ממתקפת כופרה, שישבו על הלקוח כנראה חודשים רבים וטובים, והצלחנו לבלום את זה ברגע האחרון. למה אני מחברת את זה אלינו? כי אני חושבת שללא האינטואיציה, יגידו אינטואיציה, יגידו תחושות, יגידו הסקת מסקנות ממקרה עבר, מנהל הסוק הגיבור שלנו של הסיפור הזה, מתוך איזושהי סקרנות, אה, החליט להיכנס ולהסתכל על הרכיבים הקריטיים שחוברו באותו היום, ולהסתכל, ללמוד קצת את התעבורה של, ה, של הלקוח. זה ממש לא חלק אה, משגרת העבודה אה, בשלב הזה. אה, וכשהוא נכנס, אה, הוא בעצם מזהה תעבורה אנומלית, תודה רבה זה מאוד מטריד אותי, <laughs> הוא מזהה תעבורה אנומלית, הוא רואה שם דברים שמדליקים נורות אדומות, זה לא היה משהו מאוד מאוד מובהק, אבל ההיסטוריה והניסיון שלו גרמו לו להתקשר למנכ״ל ולהגיד לו, יש לי חשד שיש פה משהו לא תקין, תן לנו אישור. להפעיל צוות תגובה. <אח> ההנהלה של אותה חברה הייתה בחו"ל באותם רגעים, <אח> קיבלנו אישור, ובאמת מהר מאוד זיהינו שאנחנו רגע מקטסטרופה, <אח> לא פחות. וכשאנחנו אומרים רגע מקטסטרופה, אנחנו מבינים שאם אותה מתקפת כופרה הייתה קורית, ובאמת הכל כבר היה מוכן. אז לא רק על... ש... שהיה נזק כספי משוגע לאותה חברה, הנזק התדמידי בעיניי לא פחות משמעותי, אנחנו כולנו למודי שירבית ואירועי הלל יפה וסיפורים דומים אה, ומשמעותיים. אה, זה התפקיד שלנו, אה, ואני לא בטוחה שהיינו מצליחים לעשות אותו ללא האינטליגנציה, התבונה, הסקרנות. שאולי הבינה המלאכותית, לפחות בשלב הזה, בעיניי לא יכולה לבצע תחליף. אז כשאני חושבת על ההקשר בין אינטליגנציה אנושית ואינטליגנציה מלאכותית, אין לי ספק שה-AI יאיץ לנו תהליכים. יגרום לנו להיות מהירים יותר, חדים יותר, טובים יותר. ייקח אותנו לתחומים חדשים שלא הכרנו. ויאפשר לנו באמת זינוק אה, מטורף אה, בהתפתחות. אבל אני פריקית של איזונים, ואני מאמינה שה... אולי המפתח להצלחה תמיד יהיה השילוב בין הבינה המלאכותית אה, לאינטליגנציה האנושית. אה, תודה.